אני נטע, בת 45, אני עצמאית, בעלת משרד יחסי ציבור, וכל היום שלי הוא אנשים, אני בן אדם של אנשים, אני נפגשת עם לקוחות, עם עיתונאים, עם משפיעני רשת, וחשוב לי מאוד להיראות במיטבי. עם השנים והגיל כמובן, התחילו להופיע כמטוטים על הפנים, אני מסתכלת במראה ולא אוהבת את מה שאני רואה. וכך גיליתי את סדרת הטיפולים של הרמוני, טיפולי לייזר לא פולשניים שסייעו לי להחזיר את המראה של האור הצעיר, הרענן, המצוק, המתוח שרציתי וקיוויתי להשיג. בלי זמן החלמה, ממש מטפלים והולכים לעבודה. תודה הרמוני.